כולם, היי, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, ברוכים הבאים, טוב לראות אתכם. היום אנחנו מדברים על שאלה מאוד מעניינת. האם אלכוהול יכול לעזור לנו לדבר עברית? מה? אלכוהול יכול לעזור לדבר עברית? אז קודם כל, כן. התשובה היא כן, ואנחנו נדבר עוד מעט על מחקר, research, מחקר מאוד מאוד מצחיק וגם מעניין, ומה באמת המשמעות, the meaning, מה המשמעות של זה בשבילנו, אם אנחנו לא רוצים לשתות אלכוהול כל הזמן. אבל לפני, אני רוצה לספר משהו שקרה לי כשאני למדתי צרפתית פרנץ' ואני שתיתי אלכוהול. אז זה היה לפני כמה שנים, ואני ממש הייתי צריכה ללמוד צרפתית, כי אני הייתי סטודנטית, ואני עשיתי דוקטורט. בעברית אנחנו קוראים לזה תואר שלישי זה third degree, ככה אומרים דוקטורט או PhD. עשיתי דוקטורט בפילוסופיה יהודית, ואני חקרתי את הפילוסופיה של עמנואל לוינס, שהוא יהודי צרפתי, ואני הייתי צריכה לדעת צרפתית. אז אני חשבתי, אוקיי, למדתי קצת עם דואלינגו, ואני דיברתי עם אנשים, והייתי קצת יותר, ולמדתי גם קצת באוניברסיטה, אבל אז אמרתי, אוקיי, אני צריכה לנסוע לצרפת, ובראש שלי הייתה פנטזיה, אני חושבת שהרבה אנשים חושבים שככה זה עובד, אוקיי? הייתה לי פנטזיה שאם אני אהיה בצרפת, in France, אני פשוט אהיה בצרפת, ואני אשמע צרפתית, ואני אראה אנשים, ואני אראה שלטים, signs, אז אני פשוט לא יודעת, כמו קסם, like magic, כמו קסם, אני אדבר יותר. ובאמת אני חשבתי שזה יקרה, כי אני אף פעם לא למדתי שפה, בגלל ההורים שלי מדברים אנגלית, אז אני גדלתי בישראל עם אנגלית ועם עברית. אז זאת הייתה הפעם הראשונה, ואני לא בדיוק ידעתי איך זה עובד. אז נסעתי לדרום צרפת, והייתי בניס חודשיים, ולא דיברתי צרפתית בכלל. דיברתי או עברית או אנגלית, וזהו. זה לא עזר בכלל, והייתי קצת בבאסה, a little bit in a down, כי הייתי שם ועבדתי על הדוקטורט, אבל לא. טוב, לפני שחזרתי לישראל, אני אמרתי, אני רוצה לעשות, אולי להיות שבוע או שבוע וחצי בכפר, in a village, בכפר באיטליה. ואני רוצה שקט, אני לא רוצה לדבר עם אף אחד, אני רק רוצה לכתוב את הדוקטורט. אז זה מה שאני עשיתי, אני חציתי את הגבול, the border, אני חציתי את הגבול לאיטליה ברכבת, זה היה ממש קל. ואני הגעתי לכפר קטן מאוד מאוד יפה שקוראים לו פרינלדו, והוא כפר מאוד מאוד עתיק, ancient, הוא בן 2000 שנה, וזה היה פשוט כל כך יפה, כי יש הרים ואפשר לראות את האלפים, ובצד השני אפשר לראות את הים, וזה היה פשוט מהמם. אבל בבית שלי, שאני לקחתי מ-Airbnb, לא היה אינטרנט, וי-פיי, וגם היה ממש קר. אז כל היום אני הייתי במקום אחד שבו כולם באו. זה היה מקום אחד בכפר, in the village, שבו כל האנשים של הכפר באו. זה היה בית קפה, coffee shop, בית קפה, ומסעדה, וגם בר בערב, אז כולם כל הזמן היו שם. וזה היה מאוד חמוד, ופתאום שם אני דיברתי צרפתית פרנץ'. למה? בגלל ששם כולם מדברים איטלקית, ואם הם יודעים עוד שפה, בגלל שהם כל כך קרובים לצרפת, to France, הם מדברים גם צרפתית. וגם היו שם הרבה צרפתים. אז אני הייתי שם שבוע וחצי בבית, אני עבדתי, וביום אני הלכתי לבית קפה, ודיברתי עם אנשים, והיה כיף, ודיברתי צרפתית. בפעם הראשונה בחיים ממש דיברתי. ואז ממש לפני שחזרתי לישראל, הייתי שם בערב ושתיתי אלכוהול. עכשיו אני לא שותה הרבה אלכוהול, אבל בערב הזה אני שתיתי אלכוהול. ודיברתי עם כל האנשים והיה כיף,
כיף, והיה מוזיקה, והיה ממש ממש מעניין ונחמד. ופתאום אני רואה שאני לא מדברת צרפתית, אני מדברת איטלקית. הייתי בשוק. ואחר כך סיפרתי את זה לחברים שלי, והם אמרו, את בטוחה שאת דיברת איטלקית? אולי סתם את אמרת ואת חשבת. אבל לא, אני דיברתי איטלקית, וזה היה ממש ממש שוק. ואז חזרתי לישראל, ואחר כך עכשיו אני יודעת צרפתית, פרנץ' ממש טוב, ואני לא יודעת איטלקית, אולי אם אני שותה מספיק וודקה, אני יכולה. אז אני חשבתי על זה הרבה, ואני אמרתי זה מאוד מעניין, ואני בטוחה שזה לא רק קורה לי, אני בטוחה שזה קורה לעוד אנשים, אני בטוחה. ובאמת, לפני יומיים, אני הסתכלתי בעיתון, בוובסייט, באתר של החדשות, והיה שם חדשות על פרייז של איג נובל. ואני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל איג נובל זה פרס לאנשים שעושים מחקר, research, שהוא מאוד מעניין, אבל הוא גם ממש ממש מצחיק. וכל מיני אנשים מקבלים את הפרס על כל מיני דברים מאוד מוזרים, כמו למה הנעליים מסריחות סטינק, או למה כל מיני דברים. בקיצור, היה שם חוקרים, researchers, חוקרים מגרמניה ומהולנד, שהם קרה להם בדיוק מה שקרה לי. הם היו בבר והם שתו יין, והם ראו שהם מדברים טוב את השפה שלהם. הם למדו הולנדית, והם דיברו טוב הולנדית, והם אמרו, יאללה, אנחנו רוצים לבדוק את זה, והם חוקרים, researchers, אז הם עשו משהו מאוד מאוד מסודר, אוקיי? אז הם לקחו, זה ממש מצחיק וחמוד, הם לקחו סטודנטים גרמנים שגרים בהולנד, והם חילקו, הם חילקו אותם לשתי קבוצות, לשתי קבוצות, אוקיי? קבוצה אחת שתתה מים, נבח, קבוצה שנייה שתתה וודקה עם לימון. ואז, אבל לא הרבה מאוד, אבל שתתה, drank. ואז אחרי שהם היו קצת בקבוצה, כל אחד הלך ודיבר 2 דקות עם מישהו הולנדי, והוא דיבר בהולנדי. וכל הסטודנטים האלו, הגרמנים, כל הסטודנטים האלו, הם למדו הולנדית, אוקיי? אז כולם ניסו לדבר הולנדית. ואז הם דיברו 2 דקות עם מישהו בהולנדית, והאדם כתב כמה טוב הם דיברו. וגם אחר כך אנשים והוא לא ידע מי שתה אלכוהול ומי לא שתה אלכוהול. הוא לא ידע. וגם אחר כך אנשים ראו את הוידאו, והם גם כתבו ציון, a grade, הם כתבו ציון כמה טוב הם מדברים הולנדית. והם גילו שגם האדם שאיתו דיברו, the person that they spoke with, גם האדם שאיתו הם דיברו, וגם האנשים שראו את הוידאו, כולם אמרו שהאנשים ששתו אלכוהול דיברו יותר טוב. למה? הם לא ידעו יותר מילים, הם לא דיברו בלי טעויות, mistakes, אבל הם דיברו יותר טוב. אז אני לא בטוחה מה הם כתבו, אבל אני חושבת, זה פרשנות, explanation, פרשנות שלי, אוקיי? אני חושבת שזה לא ממש האלכוהול, זה יותר הרגשה של ביטחון. בסדר? כי יש אנשים הרבה שאומרים שמה שמפריע, מפריע לנו לדבר בשפה חדשה, זה שאנחנו פרפקציוניסטים, אוקיי? אנחנו כל הזמן חושבים, אני לא רוצה לעשות טעות, ואנחנו חושבים, מה בדיוק, ואיזה בניין זה, מה הדקדוק, the grammar, ובדיוק כל דבר אנחנו חושבים, ויש לנו הרבה ביקורת, ובמיוחד אם יש מישהו במשפחה, או חבר שצוחק ואומר, זה כל כך מצחיק, אז יותר.
וכשאנחנו לא חושבים על זה, אנחנו פשוט מדברים יותר טוב. אז מה המסקנה, the conclusion? מה המסקנה? קודם כל, תשתו הרבה אלכוהול. לא, אני צוחקת. אלכוהול זה לא בריא. לא צריך לשתות הרבה אלכוהול, וגם החוקרים אמרו שאם אנחנו שותים הרבה אלכוהול, בסוף המוח שלנו לא עובד טוב, ואנחנו לא נלמד שפה טוב, וזה גם לא בריא לגוף. אז לא. אבל אני חושבת שיש פה מסקנה, conclusion, יש פה מסקנה יותר חשובה מהאלכוהול. שזה בסדר לעשות טעויות. אנחנו צריכים להבין שזה חלק מהדרך. זה בסדר שאנחנו נשמעים כמו מישהו שלומד שפה, בסדר. אני יודעת שאנחנו מאוד חכמים ומאוד אינטליגנטים, וגם לי זה מאוד קשה לדבר כשזה לא מושלם, כשזה לא פרפקט, אבל אנחנו צריכים להבין שזה בסדר וזה חלק מהדרך. וגם שכולם מכירים את זה, אף אחד לא אכפת לו, nobody cares, לאף אחד לא אכפת, כולם יודעים שאתה לומד את השפה, ואפילו, וזה משהו שאני אוהבת להגיד לתלמידות שלי, אנשים חושבים שזה חמוד, אנשים שומעים את המבטא, the accent, אנשים שומעים טעויות קטנות, והם חושבים שזה חמוד, it's endearing, בסדר? אז הכי חשוב זה לדבר, לא לדבר מושלם. ואפרופו, כשעשיתי את הדוקטורט, בסוף אני כבר לא ידעתי איך להמשיך, ועצרתי, ואז הייתה לי קואוץ', והיא אמרה לי, קואוץ' בעברית אנחנו אומרים מאמנת, או לפעמים אם היא אישה אנחנו אומרים קואוצ'רית, בסדר? אז הייתה לי קואוצ'רית, והיא אמרה לי משפט חשוב, היא אמרה לי, את יודעת מה יותר טוב מדוקטורט מושלם, from a perfect PhD? דוקטורט שאת עשית אותו. אוקיי? יותר חשוב לעשות את הדוקטורט מאשר שזה יהיה מושלם. אז גם פה יותר חשוב לדבר מאשר שזה יהיה מושלם. דווקא כשאנחנו מנסים להיות מושלמים, זה הפרדוקס, אנחנו לא מדברים טוב. כשאנחנו בלחץ, אנחנו שוכחים מילים, ואז אנחנו שותקים. אז איך אפשר להשתחרר, to free yourself, איך אפשר להשתחרר מהביקורת, from the criticism, מהביקורת שלי, איך אפשר? אז דבר ראשון, תדברו עם אנשים נחמדים, בסדר? אני רצינית. אם יש מישהו שהוא צוחק עליכם, או אומר, אתם לא מדברים טוב, אל תדברו איתו עברית, אוקיי? רק עם אנשים שהם חושבים שזה חמוד ושזה מצחיק, לי זה מאוד מאוד עזר, ואני רואה לאנשים אחרים. תדברו עם אנשים שעוזרים לכם עם הביטחון העצמי, with the self-confidence. 2, כשאתם לבד, תגידו מילים בקול, אוקיי? אם אתם שומעים פה ביוטיוב, או שאתם רואים סרט ואתם שומעים מילים, תגידו בקול, אוקיי? אף אחד לא שומע, אפשר להגיד. 3, כשאתם לבד, או אפילו עם חברים, תעשו קולות מצחיקים, funny voices, או תעשו דברים, הכי חשוב להיות בצחוק וליהנות. והדבר הרביעי זה, תזכרו כל הזמן שכל טעות שאתם עושים זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי ככה אנחנו לומדים, כמו ילדים שהם הולכים ונופלים, הולכים ונופלים, ואז הם לומדים ללכת, ככה אנחנו. אז זה מאוד חשוב, הטעויות מאוד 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 עוזרות. בלי טעויות אי אפשר להתקדם. אז כוס יין אולי באמת עוזרת להרגיש קצת יותר בטוחים. אבל אתם לא צריכים יין, אתם לא צריכים יין בשביל להאמין בעצמכם. מה שאתם באמת באמת צריכים זה לדבר, לחייך, to smile, ולדעת שזה בסדר לא להיות מושלמים. דבר אחרון וחמוד, שגם קשור, related, שגם קשור לאלכוהול. אז בפרס הזה, in this prize של איג נובל, אמרתי שהיו כל מיני מחקרים, research, כל מיני מחקרים מוזרים ומצחיקים. אז עוד מחקר היה של חוקרים, researchers, חוקרים ישראלים, והם רצו לבדוק למה עטלפים, bats, עטלפים, ככה אומרים בעברית bats,
למה הטלפים בישראל לא שותים אלכוהול? מה? אז כן, הטלפים מאוד אוהבים להשתכר to get drunk. הם אוהבים לשתות אלכוהול. איך הם שותים אלכוהול? כשיש פירות והפירות נופלות על האדמה, אז לפעמים יש תסיסה, fermentation, ונהיה מזה קצת אלכוהול, והם אוהבים לשתות את זה וקצת להשתכר to get drunk. אבל העטלפים בישראל הם לא אוהבים לשתות אלכוהול, ועכשיו אני אלמד אתכם מילה בעברית, סלנג, אנחנו קוראים לזה סחי. סחי זה מישהו שהוא לא שותה אלכוהול והוא לא עושה סמים, doesn't do drugs, ככה אומרים לזה סחי. אז העטלפים, the bats, העטלפים בישראל הם סחים. למה? החוקרים האלו הישראלים בדקו. והם ראו שאם אנחנו נותנים לעטלפים הישראלים אלכוהול, הם מתנהגים ממש כמו אנשים שיכורים. מה זה אומר? הם לא יודעים איך לטוס מאוד טוב, ואפילו הקולות שהם עושים, שאנחנו לא שומעים, אבל הקולות ההיפרסוניים שהם עושים, הם כמו של אנשים שיכורים, drunk people. אז הם עושים קולות כזה קצת מוזרים, והם גם לא מצליחים ממש לטוס טוב. אז הם אמרו שכנראה זאת הסיבה שהעטלפים, the bats בישראל, לא שותים הרבה אלכוהול, כי זה לא עושה להם טוב. They can't hold their liquor, כמו שאומרים באנגלית. אז הם לא מצליחים לשתות כמו העטלפים באמריקה. זהו להיום, שיהיה לכם המשך יום ממש טוב, שנה טובה, ואל תשכחו, כל מילה שאתם אומרים בשפה חדשה, זה ניצחון, it's a winning, זה ניצחון חדש. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, שיהיה יום מצוין לכולם. ביי ביי, רק דברים טובים.